כי כל הזמן אני חושבת, די, כבר לא אכפת לי, אני הולכת למות, מה אני צריכה, מה אכפת לי? פעם חשבתי, כן, אני צריכה לחשוב על הילדים, על הנכדים, על הנינים, על מי שימשיך לחיות פה. עכשיו זה לא אכפת לי. מה שיהיה, יהיה. אבל לא אכפת לי. לא אכפת לך ש... אין לי כוח, אין לי כוח. אין לי כוח נפשי.